בספר שלו, טימאוס, הוא מדבר על הגופים האפלטונים, אם מישהו רוצה לחקור את זה. והגופים האפלטונים הם חמשת הצורות הגיאומטריות היחידות שקיימות בטבע ממה שידוע לנו, ב-3D, שהן טהורות. ומה זה אומר? זה אומר שהן כולן שוות פאות, שוות צלעות ושוות זוויות. ולכולם יש סימטריה שיוצרת נקודת מרכז סימטרית מכל הצדדים.